שלום חברים, אנחנו נעשה אנבוקסינג כאן, אין לי כוח להגיע לבית, אז החבילה הראשונה זה זאת. בואו נראה מה הזמנתי, אני אפילו כבר לא זוכר מה הזמנתי. אולי זה בכלל משהו שלא הזמנתי. וואי, ואיזה צחוק, מה זה? זה נורמלי? וואי, זה ממש רמאות. תראו מה הזמנתי. אני הזמנתי רחפן. ומה הגיע לי? יש רחפן ב-17 פאונד, תזהרו, אל תזמינו את זה. It's a scam. אבל פה יש את החבילה שאני מאוד מקווה שהזמנתי בדיוק את מה שרציתי. קיבלתי אותו. הנה, מוכנים. בבקשה. מנצ'סטר יונייטד. עם השם שלי. עם השם שלי. נראה את האיכות. איכות סבבה. נראה בסדר. נראה ממש אמיתי. עם הפאץ' אדידס, שברולט כמובן, אני אוהב את הגרסה של השברולט, והמספר, מספר 7, לא בגלל שזה רונלדו, או קוואני, או דיוויד בקאם, בגלל שאני אוהב את המספר 7, 770. הנה יש פה עוד פאץ' יפה, זאת חולצת חיקוי, זאת לא חולצה אמיתית, אבל אחת החולצות היפות. בבית אני הולך ללבוש אותה. אפשר לראות שזה עולה עליי. זה מנצ'סטר יונייטד. נראה אמיתי, נראה איכותי, ריח של חנות. טוב חברים, אנחנו נלך הביתה, נלך למדוד את החולצה. טוב חברים, משם אמרתי שאני אלבש את זה. אתם רואים, הנה השם שלי אבן חן 7. זה המכנסיים, מספר 7. מנצ'סטר יונייטד. בסדר. האתר שהזמנתי ממנו זה אתר חולצות כדורגל בעברית.com. לקח המון זמן, אז אני לא נותן להם הרבה המלצה. יש אתר יותר טוב, ספורט סיטי. נראה לי כולם מביאים מאותו מקום, מדפיסים באותו מקום, רק משנים את השם שלה. אבל שווה את זה. זה חולצה בהחלט ראויה. פה יש את כל הפאצ'ים. כן. אני לא יודע אם יש פה, זה ליגת האלופות, אני לא יודע. אולי זה ליגת האלופות, כן, יכול להיות. צ'מפיונס ליג. וזהו. זהו עד כאן.